היי בנות, שלומכם, אנחנו בפילאטיס, בחימור בישיבה. שבת, בישיבה, נכנס לברכיים, רק נהיה פה רגע, נפשור, שאיפה דרך האף, קצת עד הדרך. קצת מאחורי הברכיים, לוקחות שאיפה, פותחות את החזה, מושכות את הברכיים ולכן פותחות את החזה מעלה ומושכות למעלה. ובהוצאת האוויר, מתקלות, פיוביס נשאר פנימה ואנחנו קצת מתקלות. לוקחות שאיפה עוד למעלה. ורול דאון מתקלות. עדיין לא עד למטה, עוד תצפונת למטה, סגרות הפיוביס חזה נסגר. הידיים נשארות על הברכיים, מתקלות פלביס עליון, פלביס תחתון. פיוביס רוצה להיכנס עוד פנימה ולפתוח עוד בין השכמות. שאיפה האחרונה פה אנחנו עולות. חזה נפתח למעלה, מבט למעלה, מבטים נסגרים אחורה, שכמות נסגרות על עמוד השדרה. ובהוצאת האוויר הוצאות ללברות, גם למטה הכל, דרך למטה אפשר להיעזר באחיזה מאחורי הברכיים, יורדות עד למטה, מיישרות את הרגליים ורק רגע שוב פה. על הגב, מרפות את כל הגוף. רק מחדדות רגע את הנשימה, אני מזכירה שאיפה דרך האף, הבטן מתמלאת באוויר, ובהוצאת האוויר דרך הפה, הבטן נשארת פנימה. שוב, שאיפה להתמלא, אפשר להניח את המים על חלק התחתון של הבטן או לצידי הגוף. הבטן מתמלאת באוויר ובהוצאת האוויר, הבטן נשארת פנימה. ובשאיפה הבאה אנחנו עוברים את הידיים מעבר לראש. רגליים, כמו יחידה אחת ספורות. אנחנו ממש מוצאות אחורה, שואפות הכל. מתארכות עוד טיפה. ובהוצאת האוויר מרפות. לוקחות שאיפה, מתארכות, פלקס ברגליים. ובהוצאת האוויר מובילות את הידיים קדימה, ראש עולה, שכמות עולות. מחופצי דרך עד למעלה. ידיים מתארכות לעבר התקרה, כמו על קיר דמיוני, כאילו אנחנו דוחפות קיר דמיוני, כל דחיפה אנחנו מתאבלות טיפה יותר, לוקחות שאיפה, עולות לאורך הקיר הדמיוני ובהוצאת האוויר דוחפות עוד טיפה. מתוך הכוח של הוצאת האוויר, מתוך ההתאגלות של הפיוביס פנימה, עד תשימו את ידיים לכיוון הקופית, אנחנו עולות עוד טיפה. לוקחות עוד שאיפה, ובהוצאת האוויר אנחנו עוברות את הקיר הזה, רגליים חזקות עולות רולת למעלה. לוקחות שאיפה, מתמלאות על הצלעות האחוריות, לחלק האחורי של הגב. לחלק האחורי של הגוף, סליחה. ובהוצאת האוויר רול דאון למטה, להתאגד, בשליטה, לא לקרוס אחורה, שאיפה להתמלא. ובהוצאת האוויר שוב לכיוון הקיר. דוחפות קיר דמיוני. לוקחות שאיפה עולות לאורך הקיר. בהוצאת האוויר דוחפות אותו עוד טיפה ועולות גבוה. בטן שוב. מסגרת פנימה, עסיסים לכיוון הפופיק. פיוביס לכיוון הפופיק. צלעות מתעגלות. טרם מסגר. לקחת שאיפה להתמלא. ובהוצאת האוויר דוחפות. עולות את הקיר. מתעגלות. לקחת שאיפה אל החלק האחורי של הגוף. ובהוצאת האוויר רול דאון למטה. בשליטה. שאיפה להתמלא. פעולות רולת מלא. להוציא אוויר לעלות רולה. להתאגר רול דאון. עוד פעמיים. להוציא אוויר רולה. להתאגר רול דאון. ושאיפה להתמלא. להוציא אוויר רולה. ואנחנו נראות חצי דרך למטה, מתאגרות רול דאון. חוליה. נשארות שהשכמות למעלה,
גב תחתון נוגע בגזרן, שכמות באוויר, ידיים לצדי הגוף. צוואר ארוך. הוא מאוד קשה פה עם הצוואר, אפשר להניח יד אחת מאחורי הצוואר, אבל זה למדו את הצוואר להיות מוחזק פה מהבטן. זה אומר שאני לא מתאמצת עם הצוואר, הצוואר שלי משוחרר, והבטן מגויסת בשביל להחזיק את הצוואר. אוקיי? זה עם הזמן לא יודעים איך לעשות את זה, כמו שמתרגל יותר, אנחנו נדע יותר לשלוט באיברים שלנו בעת איברים אחרים. כמו שאת אומרת, כמו שלהחזיק את הצוואר מתוך הבטן, זה לא מתוך הכניסה של הצוואר. לקחת שאיפה, ובהוצאת האוויר אנחנו נסחוט רגל ימין למעלה. לקחת שאיפה, בהוצאת האוויר נסחוט רגל שמאל למעלה. הופכות את הידיים נכנסות פה ל-100. 5 שאיפות, 5 נשיפות. 5 שאיפות. מי שקל לה, מורידה רגליים עוד למטה. מי שקשה לה, מרימה רגליים עוד למעלה. אפשר להיות רגליים נשיפות, והידיים עובדות חזק מתוך הכתפיים. שוב הצוואר ארוך, והם תמשיכו, אני מסבירה, אוקיי? והידיים יכולות להיות גם פה מאוד מאוד קשה עם הצוואר. שוב, אם זה מאוד קשה, מורידות את הראש וממשיכות פה עוד פעמיים. ולהוריד את הרגליים, ידיים תוריד את הרגל על הראש, עשית רולאפ אחרון, ואז עולות אל הרולאפ. שאיפה להתמלא, להוציא אוויר רולאפ למעלה. מתעגלות, יורדות חצי דרך, הידיים מתחילות לדחוף, נוגעות לצדי הישבן, דוחפות את הגוף, אנחנו עוברות אל הרול אובר, רגליים מעבר לראש. לא להכריח את הגוף להגיע לכאן. מי שמאוד קשה לה להרים את הישבן, נשארת פה ועושה בדיוק אותו דבר כמו שאנחנו עושות עם הישבן למטה. אז אנחנו לא עובר. להקביל את הכות הרגליים, עיסוק קטן, ידיים עובדות חזק, דוחפות אותנו שלא נקרוס במתוך כזה, אלא לנו פה אוויר לנשימה, צריך לנו פה יחסית קל, ולקחת שאיפה ובהוצאת האוויר אנחנו עובדות חוליה. משטחות חוליה על הגב, יורדות על 45 מעלות, סוגרות בפוינט שאיפה עולות. ידיים עובדות חזק, אני מזכירה, לפתוח עיסוק קטן ולרדת בשליטה. לסגור בפוינט שאיפה, לפתוח עיסוק קטן ולרדת בשליטה. נשארות פה, מורידות את רגל שמאל, רגל ימין למעלה. לג סרקל, לקחת שאיפה, לנתק את הישבן, לבקור את התקרה עם הפוינט. להוציא אוויר רגל ימין בקרוס ולסובב את הרגל שאיפה לעלות. להוציא אוויר, לסובב, שאיפה לעלות. להוציא אוויר, לסובב, שאיפה לעלות. עוד 4 רק לצד הזה. ולעלות. לסובב ולעלות. עוד 2 לסובב ולעלות. ואחרון לסובב ולעלות. ואנחנו עוד רגל ימין ימינה. נשארות, לא עושות סיבוב, רק מחליפות את זה סטטי. רגל ימין ארוכה. מעל הרצפה, לא להניח אותה על הרצפה. אגן שמאל נפתח הצידה, אפשר ממש להניח את היד על אגן שמאל, רק להחזיק את זה כאן. לקחת שאיפה, להאריך את הרגל, ובהוצאת האוויר להרים את הרגל למעלה, ולהוריד. לקחת שאיפה להתמלא, להוציא אוויר, להרים את הרגל שמאל למעלה. לסובב אותה החוצה טרנאוט, לקחת שאיפה, להוציא אוויר, לקחור את התקרה. עם הפוד. לקחת שאיפה, להאריך את הרגל למעלה, והוצאת האוויר רגל שמאל, נסגרת לפרוס כאן רגל ימין, ולסובב שאיפה לעלות. להוציא אוויר לסובב, שאיפה לעלות. להוציא אוויר לסובב, שאיפה לעלות. לסובב, שאיפה לעלות. עוד 4. עוד פעמיים. לפעם אחרונה. להישאר, ולתת רגל שמאלה. אגן ימין מושך ימינה. רגל שמאל מתחת שמאלה. לא להריב אותה למטה, להרגיש את הבטן מחזיקה את הרגל שם בצד. ככה שאיפה להתמלא. להוציא אוויר, לעלות את הרגל. ולהוריד. רק לנשום כאן כמה נשימות.
כיוון הגב התחתון גם. לקחת שאיפה להתמלא. להוציא אווירה. בשאיפה בידיים הולכת מעבר הראש. אנחנו עושות רולה, ולרולינג לייק הפולה. לקחת שאיפה להתמלא. להוציא אוויר לעלות, רולה, ולרולינג לייק הפולה. אנחנו כבר נכנסות לכדור הקטן, מרפקים למעלה, ברכיים סגורות, ומחזיקות חזק את הברכיים עם הכפות ידיים, ולכל שאיפה מתגלות אחורה, ובהוצאת האוויר. מתגלות אחורה, רק על החוליות, לא על חוליות הצבא, ואליי. עוד 4 גלגולים כאלה רצוף. ככה. 2. 3. 4. להישאר פה. רק להחזיר. להתעקף. כפיים למטה מרחיקים למעלה. לרדת עד חצי דרך על הגב התחתון. רגליים נשארות רחוקות מהגוף. ידיים מתיישרות. רגל ימין באה אליכם, רגל שמאל נשארה. ממש להביא את הברך אל הכתף. לדחוף מצד החיצוני, לדחוף מהצד הפנימי. להחליף, רגל ימין מתיישרת למעלה, ויורדת למטה, ואז אנחנו לא תראינו עצמו. להביא את הברך אל הכתף, לדחוף מבפנים, לדחוף מבחוץ. ליישר עצמו למעלה, להוריד אותה, ולהביא את ימין. ליישר את ימין, אם קשה עם הצוואר, כל פעם להחליף יד של החזקה, אוקיי? ואנחנו פה, ואנחנו עכשיו מחליפות. אז להחליף את היד. אוקיי? ואנחנו גם מאוד קשה להוריד את הראש. ליישר את שמאל, להוריד, ולהביא את ימין. ליישר את ימין, להוריד, ולהביא את שמאל. עוד 3 כאלה. 1. שאיפה, להוציא אוויר. שאיפה, להוציא אוויר. אחרון. להישאר. ויש לנו 8 החלפות מהירות, בלי ליישר את הרגל למעלה, רק את ההחלפות. כל פעם שהברך אליכם אתם מוציאות אוויר. עוד 4. 3. 2. 1. ולהוריד את הצבא רגע, להוריד ברכיים אליכם, להוציא גב תחתון, להוציא השפעה. לעלות לכיוון הברכיים, להוציא אוויר. לקחת שאיפה, רגליים מתיישרות קדימה, ידיים אחורה, מבט למעלה, להוציא אוויר לעשות. עוד 3. 2. עוד 1. להישאר, לדחוף את הברכיים על הכפות ידיים, להוציא אוויר להתקדם. להתקף פה. תסתבר עליכם נקביט. נשפס לי הצבא ככה להסתכל. להניח יד מאחורי הגוף ולהניח עוד יד. אם יש בעיה בשורשי כף היד וזה כואב, אז אנחנו יורדות אל העמוק. אוקיי? אבל אנחנו אפשר להישאר גם פה. זה יותר מומלץ כשאנחנו על הכפות ידיים יש לנו קצת יותר טווח תנועה. אנחנו עולות פה כמו פלנק אחורי. לוקחות שאיפה, ושאיפה אנחנו טיפה פותחות את הפיוביס. זה אומר שאנחנו את הגלות של הפיוביס פנימה וסגירה של הגב התחתון. אז אנחנו גם פותחות קצת חזה, ובהוצאת האוויר אוספות פיוביס פנימה, רצפת הגן האסתכת, טיפה נסגרות. לקחת שאיפה לפתוח. אפשר מבט למעלה טיפה אם זה נוח לכם, לא חייבות אם זה מעמיס על הצוואר. ובהוצאת האוויר, עכשיו אנחנו מתגלות. אוספות ואז לאט לאט מוציאות לנתק הגן למעלה, כמו על שולחן. זה יותר מצד שולחן. לוקחות שאיפה, ובהוצאת האוויר מתחילות להתקדם.
נכון. לוקחות שאיפה פותחות, בהוצאת האוויר אוספות, ועולות למעלה. מניחות קערת מים דמיונית באזור הקיוויס, רק מתחילות להניע אותה מצד לצד בלי שתשפך. זאת אומרת שאנחנו לא מורידות אגן עדיין, זה רק הקו האופקי. להניע טיפת העניין של הקו האופקי, להישאר במרכז, לקחת שאיפה, ולהוציא אוויר לסגור. עוד פעם אחת, לקחת שאיפה להתמלא, בהוצאת האוויר לאסוף, ולהלאה. מציירות שמיניות, אז אגן ימין יורד למטה, ושמאל למטה. ימין למטה למעלה, שמאל למטה למטה. לצייר שמיניות עם האגן במקור הזה, אבל להרגיש את האגן רפוי, ושמיניות בצד שני. שמאל עולה, שמאל יורד, ימין עולה, ימין יורד. שמאל עולה, שמאל יורד, ימין עולה, ימין יורד. לשחק עם התנועה של האגן פה קצת, להישאר במרכז, ולעלות. לשחרר רגע את הידיים, להביא אותם קדימה, לתפוס אותה לימין, לתפוס אותה לשמאל ולהגיע את זה. ולתק את הידיים, להביא אותם למעבר את הרגליים, לתת שאיפה, להתחיל ישר את הגב, סליחה. המבט עולה למעלה מעבר לידיים, לשלב בין הידיים ולהביא אותם לחזה. ברגע שאנחנו עולים אותם לחזה, אנחנו מתחילים להוציא את כל האוויר, אז אנחנו דוחפות את הידיים קדימה, אוספות את הפיוביס פנימה, לפתוח בין השכמות, להתאגל, לעבור את פוינט. כאילו מישהו נותן לנו אגרוף חזק בבטן, ובאותה הזדמנות מישהו גם מושך לנו את הידיים קדימה, גם מושך לנו בחוט אחורה, אז אנחנו ממש עגולות. לוקחות שאיפה, אוספות את הידיים, החוט נמתח לנו מהקודקוד למעלה, ואנחנו מזדקפות. ובהוצאת האוויר שוב. ושאיפה. ועוד פעם אחת. ושאיפה. להישאר, בוא רגע לנתק את הידיים הצידה, להוציא אוויר להישאר. כל פעם שאנחנו יושבות בפילאטיס, אנחנו יכולים להרגיש כאילו יש לנו חוט מהקודקוד שמושך מהקודקוד לאורך כל החוליות עד לגב התחתון. אז אנחנו רק נשארות כאן עם הידיים הצדדים בגובה כתפיים, לא להוריד אותם לכאן, לא להוריד אותם גבוה מדי, וככה שאיפה, החוט הזה מושך, והוצאת האוויר טוויסט ימינה. נשארות גבוהות, ידיים נשארות גבוהות, וככה שאיפה, עוד טיפה לעלות גבוה, להוציא אוויר להגדיל את הטוויסט. שאיפה להתמלא, להוציא אוויר טוויסט שמאלה. תחשבו כמו מכוך כזה שמתעדק ומסובב אותנו הצידה. שאיפה להתמלא, להוציא אוויר להגדיל את הטוויסט. רגליים, תשימו לב, שלא רגל אחד בא קדימה אחורה, נשארות באותו קו, אפשר גם לסגור את הרגליים. עוד פעם אחת לכל צד, שאיפה להתמלא, להוציא אוויר טוויסט ימינה. שאיפה להתמלא, להוציא אוויר להגדיל את הטוויסט. שאיפה להתמלא, להוציא אוויר טוויסט שמאלה. שאיפה להתמלא, להוציא אוויר להגדיל את הטוויסט. שאיפה להתמלא, להוציא אוויר על המרכז. להישאר פה רגע מהידיים, רק 8 ספירות אנחנו מעלות ידיים למעלה. מתוך כתפיים, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לשלב בין הידיים, להניח על הצוואר, לדחוף ראש של הידיים, ידיים אל הראש, פלקס ברגליים, מבט למעלה, אקסטנשן, חזה נפתח, ובהוצאת האוויר פוינט ברגליים, לסתור מרחיקים, אנחנו צריכים להתאגל, ועוד גם למטה, חוליה, בשליטה, ולשחרר את הידיים. ניקח שאיפה, שחרר רק את הגב, נביט רגל ימין למעלה, ובהוצאת האוויר נוריד את הטוויסט. להרגיש את הטוויסט בגב, את המוצר וכיסאות.
לקחת שאיפה לעלות רגל ימין למעלה, ובהוצאת האוויר. שאיפה להתמלא להביא רגל שמאל, ובהוצאת האוויר טוויסט ימין. להרגיש את הטוויסט הזה, להרגיש בראש רגל שמאל, לקחת שאיפה להביא את המרכז, ובהוצאת האוויר להוריד. פלקס ברגליים, ידיים שרות מעבר לראש, לוקחות שאיפה מתמלאות באוויר, ובהוצאת האוויר עולות רולאפ למעלה. להתגע עליהם לקחת שאיפה ובהוצאת האוויר ובהוצאה. חוליה, בשליטה, לא לקרוס למטה, ולהשאיר את הידיים לשדה האוויר, לדפוק את רגל שמאל, לדפוק את רגל ימין. אל השולדר ברידג'. הידיים דוחפות את המזרח, פילאטיס החוכמה זה להשתמש, בכל תרגיל להשתמש בכל הגוף. זאת אומרת, גם אם אנחנו מרימות עכשיו בגן למעלה, הידיים עדיין עובדות כאילו דוחפות את המזרח כל הזמן. והן דוחפות אותם בלי לסגור את הכתפיים, להפך, לפתוח את החזה ולהדק את הכתפיים בין המזרח, מתוך הדחיפה של הידיים. לקחת שאיפה להתמלא באוויר, אל הבטן, בהוצאת האוויר אסיסים ופיוס לכיוון הפופיק, מתחילות לסגור ולאט לאט מעלות את האגן למעלה אל השולדר ברידג'. לוקחות שאיפה מתמלות ויורדות חוליה, לסגור ממש חוליות עליונות, חוליות אמצעיות של הגב, חוליות של גב תחתון, ולסגור, לעבוד את המשפט. לקחת שאיפה להתמלא, להוציא אוויר לסגור, לעצור, לנתק אגן, לנתק גב תחתון, לנתק גב אמצעי, לנתק גב עליון ולהישאר חולה. מי שמרגישה שיכול לעשות את זה בלי העזרה של הידיים, ועדיין יישאר גבוהות בשולדר ברידג' ורוצות להאריך את המתיחה של הגב, אנחנו מנתקות את הידיים ומביאות את הידיים מעבר לראש. ותשימו לה שלמד את המנתוק של רגל, ותראו אם זה מתאים לכם או לא. בכל שלב אפשר כמובן לחזור על את הידיים. אז אנחנו לוקחות שאיפה, ובהוצאת האוויר מנתקות את רגל שמאל למעלה. מי שקשה, אני מזכירה להיות פה. מתיחות עזרה עם הידיים פה, וגם בסדר, עוד הרשות את הגב, אבל הגב לא צריך להיות פה מורגש אם אנחנו עובדות נכון עם הידיים, ומושכות את הכאב ימין אלינו, כל הזמן למשוך, לא להזיז אותו, רק למשוך אותו, וסובב את רגל שמאל החוצה. להוציא עד רגל שמאל יורדת בפוינט, שאיפה פלקסולה. רגל שמאל יורדת בפוינט, שאיפה פלקסולה. עוד פעם אחת יורדת בפוינט, שאיפה פלקסולה, לסגור את רגל שמאל, לנתק את רגל ימין, להשאיר את הרגל למעלה, לסובב אותה החוצה, פוינט ברגל, עקב שמאל מושך כל הזמן לכיוון הישבן, רק למשוך לא להזיז, להוציא אוויר רגל ימין יורדת בפוינט, שאיפה פלקסולה. רגל ימין יורדת בפוינט, שאיפה פלקסולה, ועוד פעם אחת רגל ימין יורדת בפוינט, שאיפה פלקסולה, לסגור את הרגל, להעלות את האגן עוד טיפה למעלה, כן אפשר עכשיו להיעזר עם הידיים בשביל להגדיל טיפה את השולדר ברידג' הזה, להגדיל את הפתיחה של הפיוביס, לפתוח את הסטרנום, לפתוח את החזה, אפילו להיות פה כמה שניות לנשום. לקחת שאיפה, ובהוצאת האוויר להחזיר את הידיים למקום, להתחיל לסגור חוליה, רול דאון. ממש תגידו כל חוליה נוגעת לאט בזמן, ובסוף הגב התחתון והישבן נחזור על המדרש, שתי רגליים נפות, מגיעות ברכיים אליכם, ולהפעיל את כל לסובב את ימינה, לסובב את שמאלה, ליישר את רגל ימין, ליישר את רגל שמאל, לקחת שאיפה להתמלא, בהוצאת האוויר רולאפ למעלה. להתגל, לפרוץ את הבגלסיים, להתפתוח מאחורי הרגליים, להתיישב על כנבות העמידת 6. עמידת 6 היא אחת העמידות הכי חשובות שיש, זה עמידת בסיס שלנו.
תינוקות עושים את זה, אנחנו שואפים כל הזמן לחזור אל הבסיס שלנו, כמו שאנחנו שואפים לחזור אל הנשימת הבסיס שלנו, גם לתנוחות הבסיס שלנו. תנוחה שהיא מאוד בסיסית לגוף שלנו, אנחנו יכולים מאוד ליצור פה הרפאיה במקומות שאנחנו בדרך כלל לא מגיעים אליהם להרפאיה, כמו בגב התחתון, אז לעשות תנועתיות בגב התחתון, לפתוח, לסגור, להניע אותו. זה אזור שמאוד מיועד פורענות. כאבי גב תחתון, עומס בגב תחתון, אז לא לשכוח את התנועתיות שם. וגם באזור שכמות, גם שם, להניע, לפתוח, לסגור, לסובב. כל יום לפחות דקה בבית לעשות את התנועה הזאת בגב התחתון ובשכמות, אני מבטיחה לכם שזה רק יעשה לכם, אוקיי? לא לדבר על זה. יש כמה דקות אחרונות. אז אנחנו פה בעמידת 6, בפוינט, אוקיי? אנחנו בפוינט. לא בפלקס, בפוינט על הרגליים. אנחנו רוצות ליצור אורך ממתיחה בחלק העליון של כף הרגל, שבדרך כלל אנחנו לא עושים את המנחים האלה. אז אנחנו לוקחות שאיפה, כפיים הולכות אחורה, עמידת 6, קלאסית, שורשי גב יד מתחת למרפק, מתחת לכתפיים, בערך מתחת לאגן. במפרט הירך, סליחה בעולם. אנחנו לוקחות שאיפה, בהוצאת האוויר, דוחפות, אוספות פנימה, דוחפות את המדרן, אוספות פנימה את הטיוביס, מתעגלות, או לתמר את הגב, כמו חיפוש, ולקחת שאיפה, להפות את זה, לחזור למרכז, מבט יכול לעלות, לא חייב לעלות מצבה. בהוצאת האוויר שוב, אנחנו מוסיפות, מתעגלות, ובסוף ההתעגלות שאספנו כבר הכל, אנחנו מנסות טיפת הברכיים. שאיפה להישאר, להוציא אוויר, עוד טיפה להתעגל, עוד טיפה להרים את הברכיים למעלה, ושאיפה לה. שוב אנחנו עושות, שאיפה בהוצאת האוויר מתעגלות. אוספות, דוחפות המזרן מעגלות פלדופיליון, בין השכמות, ובסוף מנוסקות את הברכיים. לקחת שאיפה להתמלא, להוציא עוד טיפה, ראש נכנס בין המרפקים, להתעגל ממש כמה שאפשר, ושאיפה, לשחרר שנייה, בידיים, לשחרר את ראשי כף היד, אנחנו לא תעזוב את הידיים. לוקחות שאיפה, בהוצאת האוויר מנקות את דרך ימין, ומשוט את הרגל אחורה. תשימו לב שברגע שאתם עושות את הפעולה הזאת, לא קורה לכם את זה, כניסה לזה לתוך הגב התחתון, את זה, ולא הגוף משנה את האיזון שלו. זה שנשמור על האיזון שלנו במרכז, גם כשאנחנו מנקות את הרגל. תחזירו את הרגל, אם זה מאוד קשה לשורשי כף היד, אפשר להיות פה גם על האמות. זה אין בעיה בזה התחלה. לקחת שאיפה להתמלא, להוציא אוויר, לנתק את דרך ימין וליישר את הרגל אחורה. עוד כאן לעבוד מתוך הישבן והערך האחורי. לא להיכנס לגב התחתון ולא לשנות משקל לזה. לקחת שאיפה, דרך ימין נכנסת פנימה, ראש של הדרך תלונות שאנחנו מתעגלות, ובהוצאת האוויר, להחזיר את הרגל אחורה, לא למעלה, בהמשך של הגוף. שאיפה להיכנס, להוציא אוויר, ליישר. שאיפה להיכנס, ובהוצאת האוויר עכשיו אנחנו מיישרות את הרגל ומנתחות את היד השמאלית. הנגדית, רק להחזיר כאן. מבט למטה לא להעמיס על עמוד השדרה, יד ארוכה, רגל ארוכה, להתארך, לקחת שאיפה ובהוצאת האוויר. לקחת שאיפה להתמלא, להוציא אוויר, לנתק את שמאל וליישר אותה אחורה. שוב, לא לקרוס לתוך הגב התחתון, לא לשנות את היציבה, להרגיש רק את הכל, איך הוא מתגייס בשביל ברגע שאנחנו מרימות את הרגל. לקחת שאיפה, להביא דרך אל נצח, ולהוצאת האוויר.
שאיפה. ואחורה. עוד אחד, שאיפה. ואחורה. ובבא אנחנו מלכות את הימין. שאיפה. ואחורה, ננתק את ימין. ולהיות פה את הבאות. ומבט למטה, מלא מצפולות הצוואר. יד קדימה. להרגיש את האורך בצד ימין של גוף עליון. להרגיש את האורך בצד שמאל. לקחת שאיפה. ובוצע באחור. לשחרר ולהחזיר באחור. לשחרר את השקף היד. לפתוח. גם זה מקום שמיועד בפורענות, ובזה אנחנו רוצות לחזק את המקום הזה. אז גם אם קצת כואב בזמן תרגול, וקצת מרשות אומץ, אז זה בסדר, לא ישר להיבהל מהכאב הזה בזמן תרגול. אם זה כאב שמגיע גם אחר כך, אחרי תרגול במשך היום, אז צריך לשים יותר לב, אוקיי? אנחנו על העמות. פלקס בכפות הרגליים, עכשיו לא פוינט, מרפקים פתוחים טיפה החוצה, תמיד אנחנו נראה מרפקים פתוחים טיפה החוצה, זה גם תנוחת בסיס, אוקיי? תנוחות תשימו לב אף פעם לא עולים ככה, תמיד יהיו טיפה פתוחים החוצה, לוקחות שאיפה ובהוצאת האוויר, שוב, דופקות עמות, מתעגלות בשכמות, מתעגלות בפיוטית נשאר פנימה, מתעגלות בגב תחתון ומנפות את הברכיים, לוקחות שאיפה, מוציאות אוויר מיישרות את רגל שמאל, לוקחות שאיפה, מוציאות אוויר מיישרות את רגל ימין, ואנחנו הולכות פלנק, מורידות טיפה אדם ונשארות פה בפלנק. חצי דקה פלנק, על העמוד. אנחנו צריכים לעבור לעוד חצי דקה פלנק, על שורשי כף היד. בפלנק תשימו לב שאתם לא קורסות לתוך הגב התחתון, אוקיי? לא להיות פה. גוף כיחידה אחת. ישבן בגובה של שכמות פחות או יותר. עוד 5 שניות פה, ואנחנו עולות מתוך הפלנק הזה אל הפלנק על שורשי כף היד. מיישרות את יד ימין, מיישרות את יד שמאל, עולות אל הפלנק. תמשוך עקבים אחורה. משיכה של העקבים אחורה, ואין לנו יותר משקל אל המרכז, ולחור, שם אנחנו רוצות להרגיש את הפלנק. זה לא יותר מדי על שורשי כף היד, זה לא יותר מדי על הרגליים, וזה לא אגן למעלה. אנחנו נשארות בפלנק. עוד 5 שניות פה. 3, 2, 1. עכשיו מעלה את הגן למעלה. אל הכלב עוד לפנתה. נכנסות עם הראש בין המרפקים ונסות להוריד עקבים. כלב מתמטה זה סוג של תנוחת מנוחה. כן? יש לנו לכם פה יחסית נוח. לקחת שאיפה על הקצות אצבעות ובהוצאת האוויר אני אלך. שאיפה להתמלא, לעלות הגן למעלה. כלב מביט מטה, להוציא אוויר, להוריד עקבים. עוד פעם אחת לא. שאיפה להתמלא, להוציא אוויר לעצם. אז להיות פה עוד כמה שניות. שאיפה להתמלא, כלב מביט מטה, להוציא אוויר, להוריד עקבים. לקחת שאיפה. ובהוצאת האוויר להתחיל לנוע עם הכפות ידיים, בכיוון את כפות רגליים, אז תשמור על רגליים ישרות. רגע, אז אנחנו נשארות פה, תופסות את הקרסוליים, דופקות את המקפקות מרפקים, וזאת עם הרייט נפש בין הברכיים, להוציא פה לאוויר, להרגיש את האורך מאחורי הרגליים, בגב התחתון, בישבן. לקחת שאיפה להתמלא, להוציא אוויר מהחור. שאיפה להתמלא, ובהוצאת האוויר להתחיל את החוץ. חוליה. מורות למעלה. ידיים פתוחות דרך הצדדים. שאיפה גדולה. מבט אליי. להוציא אוויר לסגור. עוד שאיפה אחת.
שתי ידיים ביחד. ולסגור. ואחרון. שתי ידיים ביחד. להוציא כל ולהניח ידיים על חזית. רק להיות פה אליי. לנשום. להרגיש את כל הגוף שעבד. לנשום על מקומות שקצת יותר מורגשים לכם. להרגיש את כל האנרגיה זורמת. קצת אצבעות. ועד את הכל. ועם האנרגיה הזאת, תצאו להמשך השבוע, לסוף השבוע, להמשך היום. ושיהיה לכם יום טוב, ואנחנו נתראה בהמשך. מקווה שמאוד בקרוב. ביי.